כאן מאיר אדוני, הישר מהבר של המלים הלא, והיום מלמד אתכם צלחות. והפעם בחרתי לרגל ראש השנה, ראש של טלה. אז לצורך הצלחות אני בחרתי הפעם דווקא צלחת לבנה. אני אעביר את המוח לצלחת. אני כרגע מייצר פה פשוט קנל של קיילה. קיילה זה תבשיל של עלים ירוקים, קרם של שועית. אני עושה פה גומה קטנטנה בתוך הקרם שועית. שומן שאספתי מתוך הקיילה עצמה. בצד צלב, מבושלת מדויק. לשון של הטלה יתאבל עם טיפונת ציר שנותן לי טעם עמוק של בשר. ואני אסדר קצת מהתפוחת וקצת מהקולורבי. אני כדי לייצר גם טקסטורה נוספת, אז יש לי פה שקדים, נגיעה של איול. ג'ל של יין עם טיפה קפיר ליים לראש. ניקיתי ועטפתי אותם בעלים של מנגול. הכנתי קרם שום ומיסו לבן. אני לוקח אותו ושם פה נגיעה שום שחור ליד הקרם שום. נגיעה של חזרת טריה. כל הדבר הזה גם מקבל איבוק קטנטן של לימון פרסי, שייתן לי פה את הלימוניות שאני כל כך אוהב. הדבר האחרון זה כל הפרחים והעלים הקטנטנים. זהו.